אתם יושבים? יופי, כי אם לא, אתם תיפלו מהרגליים, כי אתם הולכים לראות פה יצירת מופת. ה-DNA הן מולקולות ענק המכילות מיליארדי אטומים. המולקולות הללו נמצאות ב-46 כרומוזומים שבגרעין התא, בכל אחד ממיליארדי התאים שבגופנו. בכל תא ישנם 46 כרומוזומים שבכל אחד מהם מולקולות DNA שונה. אולם העתקים המדויקים נמצאים בכל תא, חי או מת שבגופנו. לכן ניתן לקחת דגימות DNA מן הרוק, מחפצים שנגענו בהם, דגימות מי שפיר, תאי זרע ועוד. סליל ה-DNA מורכב מיחידות שנקראות נוקלאוטידים. הנוקלאוטידים מורכבים משלושה רכיבים: בסיס חנקני, סוכר בעל 5 פחמנים וזרחה. הבסיס החנקני הוא המבדיל בין הנוקלאוטידים. נוהגים לציין כל בסיס באות הראשונה של שמו: אדנין A, גאונין G, תימין T וציטיזין C. בשתי השקופיות הבאות מוצגים ייצוגים כימיים לנוקלאוטידים המרכיבים את ה-DNA על פי נוסחאות לואיס ושיטת המקל והכדור. מצד ימין ניתן לראות את הייצוג הכימי של ציטיזין, ומצד שמאל ניתן לראות את הייצוג הכימי של גאונין. מצד ימין ניתן לראות את הייצוג הכימי של תימין, ומצד שמאל ניתן לראות את הייצוג הכימי של אדנין. הבסיסים הוצגו כך מכיוון שהאדנין מתחבר אך ורק לתימין, והגאונין מתחבר אך ורק לציטיזין, וגם ההפך. החיבור בין האדנין לתימין מוצג בנוסחאות לואיס בצד ימין, והחיבור בין הציטיזין לגאונין מוצג בנוסחאות לואיס מצד שמאל. שני מרכיבים נוספים ל-DNA הם הפוספט והריבוז. הפוספט הוא איון שלילי המכיל אטום זרחן ו4 אטומי חמצן. הייצוג של הפוספט נראה מצד ימין למטה. הריבוז הוא סוכר חיוני לכל יצור חי בשל היותו מרכיב מרכזי ב-DNA וב-RNA המשמש לשעתוק גנטי. ניתן לראות את ייצוגו מצד שמאל למטה. ל-DNA ישנם מספר שימושים: יצירת חלבונים לגוף האדם ונשיאת הגנים שמאפיינים את האדם, מציאת הגנים הנמצאים בדגימה, פענוח הרצף בגדילים שהרצף שלהם לא נקבע קודם לכן, והערכת הביטוי או רמת הפעילות של הגנים בדגימה. פרופיל ביטוי: בשיטה זו בודקים את הכמויות היחסיות של מסנג'ר RNA בדגימת רקמה. השוואה ואבחון הפרופיל המולקולרי של מטופלים שונים הסובלים מתסמינים דומים. ה-DNA הוא החומר התורשתי בגוף. חומר תורשתי הוא חומר בעל יכולת שכפול עצמי וקידוד המצוי בכל יצור על פני כדור הארץ, מהנגיף הקטן ביותר עד לבני האדם, וקובע כמעט כל פרט הקשור במראהו, תכונותיו והתנהגותו של היצור. תורשה היא העברת עותק של החומר התורשתי מדור לדור. DNA משמש לרוב כחומר התורשתי בגוף שלנו. השימוש במידע התורשתי שב-DNA נעשה כחלק מייצור החלבונים שמתרחש בשני שלבים עיקריים: השעתוק והתרגום. זהו שלב השעתוק. כעת אנו רואים את הסליל הכפול של ה-DNA. כאשר צריך ליצור RNA, סליל ה-DNA הכפול נפתח. לתוכו נכנסים RNA ו-RNA פולימרז שעוזר ליצור את ה-RNA. RNA נוצר כאשר נוקלאוטידים מתחברים זה לזה. G מתחבר ל-C ו-A מתחבר ל-T, מה שגורם לכך ש-RNA זהה לחלק השני של ה-DNA. ב-RNA התימין מיוצג באות U במקום האות T. כעת מתרחש שלב הקידוד, כאשר בודק שה-RNA נוצר ללא פגמים. בסוף אנו רואים את ה-mRNA יוצא מגרעין התא לציטופלזמה להמשך התהליך. לאחר שלב השעתוק בא שלב התרגום, שבו משתתפים חוץ מה-mRNA שנוצר בשלב הקודם, ה-tRNA וה-rRNA. ה-tRNA נראה כך. בסרטון ניתן לראות את שלב התרגום המתרחש בציטופלזמה. אנו רואים את ה-mRNA שהוא נכנס לריבוזום, ושם כל 3 הנוקלאוטידים הופכים לחולצה אמינית על ידי ה-tRNA, וכל החומצות האמיניות שנוצרות הופכות לחלבון. מוקדש באהבה ל-MC ברקימיה ולדוקטור אושרת דואק. מקווים שנהנתם. אוקיי, יאללה, ביי.